אם עכשיו יבוא איזה חבר או מישהו שאתה אוהב, אתה תהיה שמח מזה. רגע, אז לא רע לך מזה שאתה לא הוא. אתה אפילו דפקת הנאה מזה שהייתה לך אינטראקציה עם צמצום אחר. יפה, אז גם כך תבין. מה הבנת? הבנת את הנקודה? כן, יש לי שאלה. יש לו שאלה? תדעת מה התשובה? שתמתין. כן. תראי, עד שהוא מדבר. כן. הבנתי שאני לא מצליח להיעלם לגמרי בגלל שאני מצליח למצוא פה דברים טובים. בגלל שאתה? אני מצליח למצוא פה דברים טובים בצמצום. כן. לא בגלל שאתה מצליח, בגלל שאתה רוצה אותו. זה נקרא למצוא דברים טובים ועדה לרצות אותו. מה רצית? למצוא דברים טובים, פירושו לרצות אותו. לא. אתה רוצה את הצמצום, אתה רוצה את הצמצום, זה נקרא שאתה מוצא בו דברים טובים, זה אותו דבר. אם לא היית רוצה אותו, לא היית מוצא דברים טובים. אז מה, רצית לרצות כלום? לא אמרנו, הוא התחיל, אמר... לא, סתם, בכללי. לא צריך שום דבר, אתה צריך להבין את מצבך. רק דע את מצבך, הוא התחיל להגיד, בוא נעשה חזרה, הוא התחיל להגיד בהתחלה כזה דבר, הוא אמר, אני רוצה להיעלם. למה אתה רוצה להיעלם? הוא אמר, כי אני לא טוב לי שאני בחוויה של צמצום, לא מתאים לי שאני רק מי שאני, אני רוצה את הכל. סיפר, המציא לי סיפור. אז עשינו עליו תחקור. כן, סיפר סיפור זה עכשיו. ואז המצאנו עליו איזה סיפור, כאילו תחקרנו אותו. אז בסוף הבנו כזה דבר, שבוא נחדד את זה אחרת, בוא נעשה את זה עכשיו בכיוון אחר. בן אדם אומר, אני רוצה לא לרצות שום דבר. נכון? יש מלא אנשים שאומרים, אני רוצה לרצות, אבל תקשיב. אתה בוחר אם לרצות או לא. עכשיו, במה זה תלוי? נסביר לך מה זה תלוי. אם כל דבר שאתה רוצה אותו היה גורם לך סבל, אם כל רצון, לא משנה מה אתה רוצה, היה גורם לך להרגיש רע, זה גורם לך שתהיה 100% נגד לרצות דברים, אז לא תרצה שום דבר. אבל מה קורה? יש רצונות שאתה רוצה שגורם לך להרגיש רע, אבל יש רצונות שאתה רוצה שגורם לך להרגיש טוב. אתה אומר, בזכות זה שאני רוצה את זה, עכשיו אני יכול ליהנות. יפה, זאת אומרת שאתה גם רוצה לא לרצות, אבל אתה גם רוצה כן לרצות. וזאת הסיבה שאתה לא מצליח לא לרצות לגמרי, כי יש רצונות שאתה לא נגדם. עכשיו, אי אפשר לזייף את זה. כאילו, אתה לא יכול להגיד, טוב, מעכשיו כל דבר שעושה לי כיף, אני אגיד שהוא רע. כאילו, זה לא יעבוד. כאילו, כי זה שקר, כי זה לא באמת רע. להבין את הכוונה? מה הבנת? רגע, תסביר לגבי הרצונות. כאילו זה לבוש של כל הדברים. גם אם אני אגיד, אומר מה אני לא רוצה לרצות, אבל זה גם רצון לא לרצות. כן, לא, אבל מה זה דבר? אם אתה באמת לא תרצה לרצות שום דבר, אתה לא תרצה. כן? העניין הוא כן? שום דבר, שום דבר, לא רוצה כלום. קרה לך לאחרונה שנהנית למשהו? הרגע, תשובה לקוראים. ממש, הוא נהנית? אני לא נהנה, דוגמה. עכשיו, למה אתה נהנה? כי יש לך רצון. אם לא עושה רצון, לא היית יכול ליהנות בלי רצון, נכון? לא. אם אני לא רוצה את הדבר, איך אני יכול ליהנות ממנו? נגיד, תאכל גלידה, טעים לך? אתה נהנה מזה, אתה אומר, איזה כיף. יפה, אם לא היית רוצה לאכול גלידה, לא היית יכול ליהנות מהגלידה. זאת אומרת, שזה שיש לך רצונות, יש לזה גם יתרונות. אבל אם לא הייתי רוצה, באמת, כדי ליהנות, צריך לרצות את זה. לא הבנת, בסדר. סתם, עכשיו יש פה איזה משהו, אני לא רוצה אותו. הוא אומר לי, תם, אז מה אם אני אוכל אותו, זה לא יהיה ממנו? אתה לא תהנה, ולא תסבול. אם אין לך רצון לאכול גלידה, לא משנה כמה טעים זה יהיה. לא משנה כמה טעים זה יהיה, אתה לא תהנה מזה, כי אתה לא רוצה את זה. זאת אומרת שבזכות זה שאתה רוצה דברים, בזכות זה אתה יכול ליהנות. עכשיו, כל זמן שאתה נהנה ממשהו, אז בזכות זה אתה גם סובל ממשהו. נכון, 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 זה כל הרעיון. זאת אומרת, הסיבה שבן אדם סובל בחיים, זה בגלל שהוא גם נהנה בחיים. תתרכז, הסברתי את זה 1,000 פעם. הטוב קיים כדי לעשות לך רע. למה? כי אם היה רק רע בעולם, אז היית אומר, לא רוצה את זה, לא רוצה את זה לגמרי, זה תמיד רע לי, לא רוצה את זה, לא אכפת לי משום דבר, יאללה, נעלמתי. אז מה עשו כדי להשאיר אותך פה? אמרו, לא נעשה רק בוא נראה לדברים טובים שתרצה להישאר פה. אז אתה אומר, תראה מה, אני אבטר על כזה דבר טוב? אין מצב. אוקיי, עכשיו גם נסבול. זה כמו כדי להשאיר אותך בכלא, נותנים לך משכורת, תבין כל בוקר. כי אם לא יתנו לך משכורת, תברח. אז מה עושים כדי שתמשיך לסבול? משלמים לך. אז זה
אפשר כאילו להגיע לאמצע, כאילו גם לא... לא, אני רק אומר, אני לא יודע אם יש פתרון, אני רק מסביר את המצב. מסביר לך את המצב, די. אני הבנתי שאני סובל, בסדר, מכל ה... לא, אני רק מסביר למה. הבנתי. לא, לא, אתה סובל... כי אני רוצה? כי אתה לא סובל לגמרי. כי אם לגמרי לא היית רוצה את העבודה, נגיד כמו זאת עם העבודה, אם היא באמת לא הייתה רוצה את העבודה, היא לא הייתה עובדת. זה שמרתי. אבל היא רוצה אותו קצת. מסיבות מסוימות. נכון, נכון, נכון. אבל כל דבר אתה רוצה במימון אליעד. קצת, כל דבר קצת. נכון, ולכן אתה תמיד סובל קצת. וגם נהנה. עכשיו, עכשיו. מה הסיפור? קודם כל, הבנת את הנקודה? תסביר מה הבנת. היי, אז מה בעלה? אז אולי נעשה את זה. אין שום בעיה, לא, בוא תסביר מה, לא, התסכול שלו, תראה, הוא קם בבוקר ויש דברים שהם לא כרצונו. אם הכל היה כרצונו, לא היית שום בעיה מלכתחילה. עכשיו, אז הוא אומר, טוב, לא רוצה, בוא נעלם. אני אומר, לא אין בעיה, כדי להעלם אתה צריך לשבת על הכיסא ולשתוק. הוא אומר, לא, עזוב, מה, אני אבטר על הסרט? מה, אני אבטר על זה? מה, אני לא יודע, אני לא יוכל? אני אומר, רגע, אבל מה אכפת לך לא לאכול? למה, אתה נהנה מזה שאתה שבע? הוא אומר, כן, אני אומר, לא טוב, תצייר פה. אם יש משהו שאתה נהנה ממנו, הוא כאילו זה האזיקים שלא תצליח לצאת. או במילים אחרות, אתה מקבל בדיוק את מה שאתה רוצה. כאילו, ואם אתה רוצה משהו בצורה חלקית, אז אתה גם סובל בצורה חלקית. זאת אומרת, אתה רוצה להיות בעולם, אתה מקבל את זה. אבל אתה רוצה את זה בצורה חלקית, ולכן אתה גם סובל מזה. מה הבנת? תסביר. אתה רוצה להגיד משהו? מה הבנת? חשבתי שאני בדיוק מקבל מה שאני רוצה, אני מתחפש. אפשר, אבל איפה הבעיה? כדי שאני רוצה להעלם? לא. אתה מקבל את מה שאתה רוצה. כי אתה גם רוצה להישאר פה וגם רוצה להעלם. אתה רוצה להעלם בגלל החסרונות, רוצה להישאר פה בגלל היתרונות. אתה מאוהב במקום בגלל היתרונות, שונא את המקום בגלל החסרונות. יפה. אז אתה מקבל את מה שאתה רוצה, אתה גם פה וגם לא פה. ובגלל שאתה לא רוצה משהו אחד עד הסוף, לכן אתה סובל בשני הצדדים. אם היית אומר, אני רק רוצה להיות פה, טוב מאוד. רק לא רוצה להיות פה, תעבור. אתה אומר, לא, לא, אני לא רוצה לא פה ולא פה. אני רוצה סלט. זאת אומרת, שאני רוצה את המיקס, אני בבעיה. זה הסיבה שבגללה אתה פה. אם היית אומר, תראה, אני לא אכפת לי משום דבר בעולם, לא רוצה כלום, לא טוב, לא רע, לא רוצה כלום. איך שאתה אומר את זה, הכל יסתדר לך. אם בן אדם מגיע למקום בתוכו, שאומר, תקשיב, אני מבחינתי לא רוצה שום דבר בעולם, לא מעניין אותי יותר. אבל איך אני יכול לדבר? אמרתי שאתה יכול. אמרתי, אם אתה יכול. אם, מילה אם. מילה אם היא מילת המפתח. אם. עכשיו, אם בן אדם מגיע למצב שאומר, תראה, העולם הזה, אלה עם אנשים ציפיות. לא רוצה להיות בריא, לא רוצה להיות עשיר, לא רוצה זה, לא רוצה כלום. לא רוצה שום דבר בשום נושא. איך שאתה אומר את זה? מה שקורה? הוא היה קרוב לשקש, הוא היה לי בטוח שהוא היה קרוב. הוא לא היה, לא, הוא לא ויתר על הטוב. לא, הוא לא היה קרוב. כולם היו קרובים, עזוב, אין לזה משהו. זה רק הנקודה שרצית למות. לא, כי הוא לא רצה את הרע. אבל תמיד היה גם בלב את ה... הלוואי שיקרה משהו טוב. זה יחסית קרוב. כאילו, הלוואי ויקרה משהו, כאילו שאני... הלוואי ופתאום יבוא איזה מלאך. מה שאני מתכוון, כאילו, הבחלים ועוד מיני הרבה דברים, זה לא נכון, זה לא נכון, אתה לא מבין את הנקודה. למה, אבל הוא צודק. אני אסביר. דברים גדולים לא עניינו אותי. אני אסביר למה אתה לא מבין. אני אסביר. אתה מבין את הדבר הכי קטן. אתה לא מקשיב, אני אסביר למה אתה לא מבין את הנקודה. יש בן אדם שכל כך רע לו, שהוא אומר, כבר שום דבר בחיים לא מעניין אותי. אבל זה אומר שלא מספיק רע לו, כי אתה לא מבין מה זה נקרא רע לו. רע לו, זה לא שהוא לא רוצה את הטוב, כי מאוד רע לו מדבר אחר, שמבחינתו גם הטוב זה רע. לא, זה מי הגיע לזה? אני מבין את זה. כן, לא, לא, לא. יש בן אדם שכל כך רע לו, שהוא מרק תן לי להעלם מפה, אני לא רוצה את הטוב. אז אם הייתי אומר לו, תגיד... אני חושב שאני לא רציתי כלום. שאני לא רציתי כלום. לא רוצה כלום. תקשיב. אבל לא יודע, זה לא היה 100%. זה לא היה 100%. זה לא היה 100%. אתם לא מקשיבים בכלל. אני מסביר עוד פעם. אתה לא מקשיב, אני מסביר עוד פעם. אני מקשיב. תתרכז, מה אתה צריך לעשות? כלום, תקשיב. כי אם הוא מתרכז בלהתרכז, אז הוא לא מצליח להתרכז. אז אל תעשה כלום, אז תהיה מרוכז. אסביר עוד פעם. יש בן אדם
שכל כך רע לו במקום עבודה, שהוא אומר, אני לא רוצה את המשכורת, לא רוצה את התנאים, לא רוצה את זה, עכשיו תופס רגליים ובורח, בסדר? אבל זה לא שהעבודה, אבל זה לא שהמקום עבודה רע לו. העבודה רע לו, והרע כל כך גדול, שהוא כבר לא מסוגל ליהנות מהטוב. אבל אם הייתי אומר לו, תגיד לי, אני יכול לסגור לך דיל. את הרע אני לוקח, אני צריך רק את הטוב. תן לי. אז זה לא שבאמת, אבל אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על מצב שאתה אומר, שהוא אומר לך, גם אם אתה נותן לי לא לעשות כלום בעבודה, ואתה נותן לי את המשכורת, גם את זה אני לא רוצה. לא רק שאני לא רוצה את הרע, זה ברור שאני לא רוצה. גם הטוב שלך הוא רע לי כמו הרע. זה משהו אחר. וזה לא קשור לכמה דיכאון היית בחיים. כי זה מדובר... גם, אני אסביר לך גם למה, אפשר גם להשתיק? באופן יחסי זה כן, דוחף אותו יותר. נכון? טוב, אני מבין מה שאתה מדבר, שגם אפילו את הטוב אתה לא רוצה, לא רוצה לשמוע על שום דבר, כלום, זהו, גמרנו לזה. אבל עדיין... לא, השאלה היא למה? השאלה היא למה? לא, אני לא מסכים. אם היה 100%, אז יגיע ל-50%. אני לא מסכים איתך. אסביר לך למה. יש בן אדם שלא רוצה לשמוע על הטוב מרוב זה שרע לו. אבל יש בן אדם שלא רוצה לשמוע על הטוב כי הוא חושב שהטוב עצמו הוא רע. הוא אומר, גם אם לא רע לי, אני לא רוצה את הטוב הזה. לא כי רע לי, כי זה לא טוב לי בכלל. אני מבין מה שאתה אומר. ועדיין אני חושב שזה המקום הכואב שהוא היה בו. היה יותר קרוב מהמקום שהוא סבבה לו. עכשיו תסביר למה אותי רחוק. כן. אני אסביר לך למה. אם עכשיו לא רע לי וטוב לי, אז אני מבין ש... אם יש, אם כאילו יש דבר שאני רוצה והוא טוב לי, אני מבין שזה גם רע לי. אבל אני לא מרגיש את זה. כי נגיד סתם דוגמה, לא יודע מה, אני של הזוג, אני יש לי כסף, יש לי אוטו, אני עובד, לא יודע מה. טוב לי, למה שיהיה לי רע? איזה אני סובל פה?